Нека ни от ячния жилъжа. Да мож? Да ячния, кадаша ме сухну. Жузали. Къде? Ето, моля ти се бе велай, ще ни целем от това. Много ще бе ли я бъде само да я си? למה לזרוק בין הרגליים אחורה? יודע, למה אתה זרוק אחורה בין הרגליים? אני יודע, אתה זוכר, היה אמת. עננים. מה? זהו, ראית שאני מצלמת אותך? עננים. עננים. כל הזמן משתנים. לא, יתם, יתם, אני לא יראו אותך. לא יראו אותך, בולבול. לא יראו אותך. נו.